המאבק על זכויותיהם של עובדי הקבלן היה עיריית הפתיחה למאבקם של קבוצות עובדים חלשות ומוחלשות לקום ולהתאגד. ההסתדרות אמנם חגגה ביום הבחירות, היום, יום הבחירות ליושב הראש שלה, אבל הישגיהם של העובדים שקמו להיאבק על שלהם ניכרים ובעוצמה במקומות אחרים דווקא. הכתבה של אמיר גרה. השבוע יצא עופר עיני מרכב שרד מפואר. הוא התקבל בכבוד של מלכים ואהבה גדולה על ידי בוחריו, וצעד בדרכו להיות שוב יושב ראש ההסתדרות. בבחירות האלה לא היה ספק מי המנצח הגדול. מה שהיה בהסתדרות הוא שיהיה. באותה שעה ביישובים מודיעין, רעות ומכבים, ועד המאבטחים המועסקים בחברת מיקוד שמספקת שירותי אבטחה הכריז על שביתה. עובדי האבטחה הם עובדי קבלן, והם מוכים על תנאי העסקה ושכר מחפיר של 24 שקלים לשעה. אנחנו 4 שנים עם 24 שקלים לשעה, בזמן ששכר המינימום עלה, בזמן שהשכר הממוצע במשק עלה, בזמן שמדד המחירים לצרכן עלה, הכל עלה, השכר שלנו נשאר 24 שקלים לשעה. כשאנחנו פונים לחברה, החברה אומרת לנו תפנו לעירייה. כשאנחנו פונים לעירייה, העירייה אומרת לנו לפנות לחברה. אנחנו שופטים שהם ישברו ביניהם מה לעשות. אנחנו לא יכולים. אם ההסתדרות הייתה עוזרת, הייתי הולכת למזמן. נועם, שמייצג 120 מאבטחים, דווקא מאוד רצה שההסתדרות תייצג אותו במאבקו מול חברת האבטחה. אלא שההסתדרות דרשה כתנאי לטיפול שיאגד את כל 4,500 המאבטחים בחברה שבה הוא עובד, הפזורים בכל הארץ. דרישה שהוא לא היה יכול לעמוד בה. ההסתדרות אמרה לנו פעם אחר פעם, אין לכם מה לנסות בכלל להקים איגוד של 120 איש, אף אחד לא ידבר איתכם, אנחנו לא נעזור לכם, אתם מוזמנים לעשות את זה דרכנו, אבל אין לכם סיכוי. החברה למתנסים, מפיגים נסלנים. בשלב הזה נועם חיפש אלטרנטיבה ומצא את כוח לעובדים. ארגון עובדים דמוקרטי שקם לפני 5 שנים ובו 8,000 חברים. וכוח לעובדים נתנו לי תשובה אחרת. כוח לעובדים נתנו לי תשובה שכן, אני יכול. מספיק עיריית מודיעין, מספיק שאנחנו נהיה 120 איש. גם 120 איש זה מספיק בשביל ועד. אני חושב שההסתדרות היום מגיעה לכל ציבור. כל ציבור. אתה רואה את ההסתדרות בהתארגנות במגזר של הצווארון הלבן, במגזר התעשייתי, במגזר השירותים. אתה רואה, אני חווה התארגנות כל יום או כל שבוע עם קבוצות עובדים חדשות אחרות. יופי, כל הכבוד. תביא את הסוס. גם עליזה ידי, שמנהלת משפחתון בפרדס קץ, הנמצא בפיקוח משרד התמ"ת, נתקלה בתשובה דומה כשפנתה להסתדרות בבקשה שתייצג אותה במאבקה מול המדינה על תנאי שכרה. אם הייתי קבוצה עשירה, אוכלוסייה עשירה, כמו נמלים, רכבות וכו' וכו', אתה יודע, חברת חשמל, אני מאמינה אפילו אם הייתי עצמאית, היו מחבקים אותי ולוקחים אותי. הכסף מדבר בעד עצמו היום, בהסתדרות. כשסרבו בהסתדרות לדבר איתה, היא הרימה את הכפפה, ובתוך שנה איגדה כ-3,000 מטפלות ברחבי הארץ, והפכה ליושבת ראש ועד המשפחתונים בארגון כוח לעובדים. אנחנו הגענו עד עכשיו להישגים של תוספת בשכר, כמעט 10.5% תוספת בשכר, מאז שהתאגדנו בכוח לעובדים. לפני כן שקל לא קיבלנו תוספת. כוח לעובדים הוא איגוד מקצועי שמסייע בהקמת ועדי עובדים. חלק מכריע של פעיליו עובד בהתנדבות, ומהווים היום את האלטרנטיבה הרצינית להסתדרות. אצלנו, העובדים הם אלו שמחליטים איך ייראה המאבק שלהם, מתי יוצאים למאבק, על מה יוצאים למאבק, על איזה הסכם קיבוצי חותמים או לא חותמים, מתי יוצאים לשביתה, מתי מסיימים שביתה. כל הדברים האלו, העובדים הם אלו שיחד עם ועד העובדים שלהם מחליטים. המדינה היא המעסיק הגדול ביותר, צריך שמישהו ילחץ עליהם. עד כמה אתם רלוונטיים בסיפור הזה? ברור שאם חברת חשמל וועדי הנמלים היו מאורגנים בארגון דומה לכוח לעובדים, הכוח של העובדים היה במכפלות הרבה יותר מכפי שהוא היום. אבל מה שאני אומר, שלמרות שאנחנו קטנים, המבנה שלנו כרגע גורם שבנקודות לחץ מסוימות אנחנו אפילו יותר חזקים מאשר מה שההסתדרות משיגה. מדוע? כי הכוח האנושי של דמוקרטיה, של מאבק נחוש שבא מלמטה, מוכיח את עצמו שוב ושוב, כי יותר חזק מכל איזושהי החלטה מוכתבת מלמעלה. ארגון כוח לעובדים הצליח להגיע להישגים והסכמים מול המעסיקים והמדינה במקומות שבהם ההסתדרות לא פעלה, כמו במאבק המרצים באוניברסיטה הפתוחה,
מאבק עובדי הניקיון באוניברסיטת בן גוריון. אנחנו כמובן שואפים למסע ומתן שאנחנו נמצאים בעיצומו עם שתי חברות הקבלן, וכמובן אחד היעדים בהמשך זה לעבור להעסקה ישירה ולחסל את העבודה הקבלנית הזאת, כאמירה מעבר למעשית, כאמירה אידיאולוגית. מה יש לך לומר על ארגונים כמו, למשל, ארגונים שמתחרים בהסתדרות, שמציעים אלטרנטיבה, כוח לעובדים למשל? תראה, עדיין אתה רואה שהאמון שהציבור רוכש הוא להסתדרות, ולא בכדי. הגורם היחיד החזק, הרציני, שמסוגל בצורה אמיתית להתמודד מול מדיניות של שוק חופשי, מול משרד אוצר, ומול כל גורם אחר בעל כוח במשק, הוא ההסתדרות. עשינו החל מפנסיה חובה לכל העובדים, זה מעל מיליון עובדים שמקבלים פנסיה שלא היה להם. נעלנו את שכר המינימום, חתמנו מעל 100 הסכמים קיבוציים, טיפלנו בגמלאים, רשימה ארוכה, אז אני חושב שהציבור יגיד את דברו. על הספסל מול בית ההסתדרות ברחוב ארלוזורוב יושבים שניים מותשים. המאבקים של הגדולים עוברים מעל ראשיהם. אם ההסתדרות לא תשכיל לתת מענה גם לקטנים, בבחירות הבאות אולי הם ילבשו חולצות של כוח לעובדים. יש הרי שני תהליכים, אחד של מודעות גדולה של אנשים לזכויות שלהם ודרישה ותביעה לממש אותן, ושנייה של התפרקות כל מיני, של התפרקות הסדר הישן בכל מיני מובנים. נכון מאוד, אפשר לומר, בלי להתייחס לארגון זה או אחר, שבגדול עברנו מחברה גם סוציאליסטית מדי וגם עם עבודה מאורגנת מדי, שיצרה קשיחות יותר מדי גדולה ולא אפשרה לכלכלה מודרנית להתפתח, למצב קיצוני הפוך, שבו באמת אין די ארגון, אין די הגנה על העובדים, ובאמת העובדים הופכים להיות מופקרים. התוצאה של זה היא גם, בהרבה מובנים, גם גרועה למשק, לא רק שהיא פוגעת בזכויות, כי אתה אין ביטחון תעסוקתי מינימלי, אין נאמנות ותחושת שייכות והזדהות של עובדים עם מקומות העבודה. זאת אומרת, עברנו לג'ונגל פרוע, ומבחינה זו המגמה שחוזרת של לנסות להגיע לצורות שונות של התארגנות עובדים היא ניסיון בריא ונכון לחזור לאיזשהו, להחזיר את המטוטלת לאיזה מקום בריא באמצע. תזה, אנטיתזה, ובסוף יש את הסינתזה שמאזנת, אם נגיע אליה. תודה רבה לך. סופי.